כן, כן, בוודאי, בוודאי. אוקיי. אין לנו כוס חלב, אבל ברצוננו להרים לך כוס חלב. בודרי מבין. אנחנו רוצים לאחל לך המון מזל טוב. נופר, נראית פה חייזר ככה. אתה לא זוכר במולדת שלך, שישבנו בזה, ואז בודרי הרים כוס חלב? לא, הייתי שיכור, נהיה כמה שיכור, הייתי כאילו... בודרי הסוטה. קיצר, אתה תראה את זה מביא. לא, זה לא בריא. אנחנו רוצים לאחל לך המון מזל טוב. יש עוד? אתה בעצם אני אחרת מאוד לך בהמשך. שמגעגעת לך המון, ותהני, שקבלי את כל... שתהייתי מאושרת שלך הכל. אסף, תפסיק לעשות אפקטים. מור, תורך! מורדוך היקרה, נדרשתי לתת... מורדוך היקרה, תמשיך. נדרשתי לתת ברכה מושקעת. במחירה, חברים במחירה. אז החלטת... די, אסף, אתה רואה את כל הזה. בסדר, נו, הנה. כפר עליך. בסדר. מה אתה עושה? מגילה. וואי, טל, הזכרתי עכשיו. זה כסף תביא לי. אני מאחל לך שתמיד תהיי חברה טובה שלי. אני מאחל לך שתמיד תישארי את, בדיוק כמו שאת. את הורסת. בעיקר חיצונית. אני אוהב אותך מאוד. שיהיה לך המון מזל טוב, מת עלייך. תמשיכי את והצרפתי שלך להרקיע על השחקים. שילך לכתוב בביטוח ומכל העבודה שלך, את באמת הכי ברוב בדברים שאת עושה, אז אני לא דואג. אז למה סתם? זהו. מת עלייך, שיהיה לך המון מזל טוב. יום הולדת 21, כן. 21.